שלום לכולם, רצינו קצת להסביר לכם מה אתם מקבלים בערכת ההפעלה לקייטנה לי"ז בתמוז. אתם מקבלים שלושה דברים מרכזיים: חוברת הפעלה, עוד מעט נראה מה יש בה בפנים, דיסק און קי, כל המדיה, הסרטונים, המערכים, כל מה שאתם צריכים נמצא כאן בדיסק און קי, הוא קטן, יש אחד לכל קייטנה, אל תאבדו אותו, ויש לכם את ארגז היצירות, עוד מעט נסביר על היצירות, יש כאן יצירות בפנים כמספר התלמידים בקייטנה. זה מתחיל ככה, ובסופו של דבר זה הופך להיות דבר כזה.